חן אטלס יקרה, המון מזל טוב להוצאת הספר שלך, הספר האמיץ, מלא העוצמה. את מספרת על הניצחון לא רק מהגוף, אלא באמת מהנפש, מלמדת על הדרך שאת עשית, שאני בטוחה שתעזור לכל כך הרבה נשים וגם גברים אחרים שנמצאים בסיטואציה הזאת. כל הכבוד לך על האומץ, על החשיפה, על הושטת היד, ואני יודעת שכל מי שיקרא את הספר יקבל ממנו המון כוחות ותובנות. אז שיהיה בהצלחה ושיהיה רק טוב, באמת שנדע כולנו ימים טובים. אמא למה את בוכה? אמא בואי תספר לי בדיחה, תלכי למה כאן? אמא לא יכול להיות שגם לך כואב שיש לך בעיות, אם לא את מי ישמור כשיפול לי שוב המגדל מחביאה ודמעה בגוף של לביאה. אמא גיבורה, איך היא מסתירה שקשה שאישור הגיע לקצה שלה, היא לא מגלה גיבורה, והגלימה שלה קצת נקראה. בואי נספר סיפור, אמא לתגן ומחמחה, איתו ותחבקי, תנסקי ותפקי, שלא אדע שמסביב הכל בלגן, שמסוכן תשקרי שצריך מרחב מוגן, שלא מפחיד, שלא אפגע. מחבויה ודמעה בגוף של לביאה. אמא גיבורה, איך היא מסתירה שקשה שישור מגיע לקצה שלה, היא לא מגלה גיבורה, לגלימה שלה קצת נקראה. אז קודם כל, תודה רבה לכולם, לא ראיתי, לכל מי שהגיע לחגוג איתי את הרגע המרגש הזה של ההשקה, של הספר, לרקוד בגשם, ספר מרגש, תודה רבה. וואו, אני מאוד מתרגשת, אני צריכה מים בבקשה. הנה, הכוס שלי. אפי עושה הכל. מה היא עושה בלעדיך? זה קצת נראה לי הזיה היום הזה, קצת דמיוני, כי אני חלמתי אותו הרבה, אני דמיינתי אותו הרבה. לאורך כל המחלה, כל ההחלמה שלי, דמיינתי את הרגע של אחרי, וזה מה שהחזיק אותי כל הזמן. חיכיתי להיות בצד השני, חיכיתי להיות שם ולהיות שם עבור מתמודדות אחרות, כמו שהיו שם עבורי, וכמו שקיבלתי את כל הטוב מכל כך הרבה נשים אחרות, וגם גברים, בתקופה שחליתי. אני מאוד מאמינה בכוח התודעה. כשחליתי אז כבר הייתי ככה בעולם הטיפול, אבל נכנסתי עוד יותר לעולם הגוף נפש,
חקרתי, ניסיתי להבין למה זה קרה ולשם מה זה קרה יותר נכון, והבנתי שבעצם, זאת האמונה שלי, שבעצם הסרטן לא הגיע סתם, למי שלא יודע, אז לפני 4 שנים, חליתי בסרטן השד, מסוג טריפל נגטיב, מהסוג הכי אלים שיש. אני נשאית BRCA1, זה הגן של סרטן השד וסרטן השחלות, הגן של אנג'לינה ג'ולי, נורא סקסי. אני לא יודעת אם עשינו ציצים אצל אותו מנתח, אבל זה הגן. ובעצם הייתי במעקב צמוד מדי חצי שנה, בזכות הידיעה שאני נשאית בעצם, וככה גיליתי מוקדם ובזמן שחליתי, ואני מפה רוצה קודם כל להעביר מסר של לקחת אחריות על החיים שלנו, על הבריאות שלנו, לא לטמון את הראש באדמה. אמא שלי, אהובה, אחד השיעורים הכי חשובים שהיא לימדה אותי, זה שהבריאות שלנו הכי חשובה, ושאנחנו צריכים לדאוג לה. היא הצילה את עצמה כמה פעמים מסרטן, בזכותה. אז מאוד מאוד חשוב לקחת אחריות ולדאוג לבריאות שלנו, לגוף שלנו, גם לנפש שלנו. אז ככה גיליתי את זה מוקדם, ומהרגע הראשון צללתי פנימה לתוך עולם הגוף נפש כדי לנסות להבין לשם מה זה הגיע הדבר הזה, והבנתי שבעצם התודעה שלי היא זאת שיצרה את המחלה הזאת בגוף שלי. התודעה שלנו מייצרת כאבים, מייצרת מחלות, זאת האמונה שלי. קראתי הרבה ספרים, מחקרים, סרטים, והבנתי שזה אומר שזה דבר טוב. זה אומר שאם התודעה שלי היא זו שיצרה את המחלה, זה אומר שבכוחה גם לרפא אותי. ומאוד נעזרתי בדבר הזה ובאמונה הזאת, ובעצם מעבר לטיפולים המדהימים שקיבלתי מהאנשים הכי טובים, מרופאים וצוות מדהים לכל אורך ההחלמה, אם זה בניתוחים, אם זה בכימו, אם זה בבדיקות, באמת הכל היה ברמה הכי גבוהה שיש. מעבר לזה, עשיתי כל הזמן עבודה פנימית על עצמי, המון דמיון מודרך של הרגע שאחרי, כמו שאמרתי לכם, דמיינתי איך אני כבר כותבת את ההרצאה, איך אני עוזרת לנשים שמתקשרות אליי כמו שאני התקשרתי, איך אני משיקה את הספר הזה, איך אני מצליחה להעביר הלאה את כל הניסיון שרכשתי בזכות הסערה הזאת שפקדה את החיים שלי. ומהרגע הראשון הקפדתי לשתף כל הזמן. בנעוריי הייתי בולמית, הייתה לי הפרעת אכילה. זו הייתה תקופה שכלפי חוץ הכל היה מושלם, תמיד הייתי עם חיוך מאוד מאוד גדול מרוח על הפנים. ילדה טובה, מרצה, מקסימה, תלמידה מצטיינת, הכל טוב, רק אל תדעו מה קורה בפנים. ובפנים דימוי עצמי בקרשים, לא אהבתי את עצמי, לא קיבלתי את עצמי. התביישתי ולא שיתפתי בקשיים שלי באמת, וחשבתי שרק ככה יאהבו אותי. וכשהחלמתי מהבולמיה, כשעברתי טיפול ולמדתי לקבל את עצמי, הבנתי שהשיתוף הוא מאוד מאוד חשוב, לא להישאר לבד עם הבעיות שלנו, עם הקשיים שלנו, עם הכאבים שלנו. ומאז יש לי איזו משוואה כזאת בראש ששיתוף שווה בריאות. וזאת המשוואה שנכנסתי איתה לסרטן, ומהרגע הראשון שיתפתי, ומכל שיתוף באמת למדתי, קיבלתי המון ידע, המון קישורים, חיבורים, מתנות, אנשים מדהימים שרק רצו לעזור בדרך, לטפל, לעשות כל מה שהם יכולים, המון עצות חשובות, ואני חושבת שזה אחד הדברים הכי חשובים שיש, לשתף, לא להיות אף פעם לבד בקושי, כי בזמני משבר יש איזושהי מחשבה כזאת, שאיזושהי תחושה מאוד מאוד חזקה של בדידות, בין אם זה במחלה, אבל בכל משבר שהוא, אנחנו מרגישים שאף אחד לא מבין את מה שאני עובר. וקרל יונג אמר שבדידות לא נובעת מחוסר אנשים סביבך, אלא מחוסר היכולת לדבר עם אנשים על מה שחשוב לך. ולכן השיתוף הוא מאוד מאוד חשוב. צריך לקחת בחשבון שכשמשתפים, לפעמים מקבלים תגובות הזויות. אז אני רוצה להקריא לכם איזשהו פרק מתוך הספר. 40 דברים שאסור לומר לחולת סרטן. וואי, אימא'לה, איזו מסכנה, מה זה בכיתי כששמעתי? השיער זה שטויות, זה יצמח צ'יק צ'אק, העיקר שתהיי בריאה. אל תעשי כימותרפיה, הקרנות, מיטה ושחזור, תעשי רק טיפולים אלטרנטיביים. אז מתי את חוזרת לעבוד? בדיוק חברה של דודה של סבתא שלי נפטרה מזה. למה נראה לך קיבלת את זה? היית בלחץ? למה את בוכה? אל תבכי. מה פתאום הולכת למות? איזה שטויות, אל תגידי את זה בכלל.
מה זה חשוב שיש זמן? תגידי תודה שאת בחיים. אל תשאלי, אני מכירה מישהי שחלתה, ואז בעלה עזב אותה. אפי לא עזב אותי. גבוה? שלא יצא לי סנטר חפוך, סלם מדהים. ככה, איך הסנטר? עם כל הקבלה שלי, את הסנטר אני לא מקבלת, זה גם בספר, אתם תראו. זה הוראות שקיבלתי. כמו שייקספיר. תשתי מיץ שרביטן מצוי, הרבה לימון וקורקום. לא באתי לוותר, כי בדיוק הייתי חולה, ואז בעלי חלה, ואז החתול, ואז העציץ. צריכה הקרנות? חבל, עושה סרטן. אבל נכון שאת שמחה שיצאת מהמרוץ הזה של החיים? תהי חזקה בשביל הילדים. לפצוח בנאום קורע לב של 20 דקות על התחורים שלך. סיפור אמיתי. איזו מסכנה, אני מכירה מישהי שמתה מזה בייסורים קשים. אני מכיר מישהי שמתה מזה, אבל ממש מהר, היא לא הספיקה לסבול תודה לאל. זה הכל בראש שלך. דווקא לא, זה בשד שלי. זה הסוג הזה שאו שמתים ממנו או ששורדים וממשיכים לחיות? כן, גם כל החיים כאלה. את חייבת לעשות כריתה ושחזור של השדיים כדי שזה לא יחזור. אני עשיתי כריתה ושחזור של השדיים, וזה בכל זאת חזר לי. הילדים בטוח יהיו בטראומה מזה, גם אם לא רואים את זה עכשיו. סיימת את הטיפולים לפני שנה? אז למה לא חזרת לעבוד בעצם? אולי כי אני עדיין בשיקום ועם מלא תופעות לוואי? אז מה את עושה כל היום? מלא בדיקות, טיפולים פיזיים, רגשיים, ניסיונות להתאפס חזרה על החיים שלי. אז מה את הולכת לעשות כשתסיימי עם השיקום? אם הייתי יודעת מי אני ומה קורה איתי עכשיו אחרי שהחלמתי, כנראה כבר הייתי עושה משהו. מה כן אומרים לחולי סרטן? בעיקר אני כאן עבורך. חשוב לי ללוות אותך בתהליך הזה. את לא לבד, אני איתך. ואיך אני יכולה לעזור? אבל זה רק כמובן כשבאמת מתכוונים לזה. הייתי בשיא החיים שלי, מגשימה את עצמי בקריירה, מטפלת רגשית כמו שחלמתי, מרצה, נשואה באושר, אימא ל3 ילדים מדהימים, איתן, דניאל וליה, המתוקים שלי, היו ילדים קטנים, והכל היה טוב, ופתאום זה הגיע, ופתאום העולם עצר מלכת, ואז המילים היפות של רחל שפירא, בשיר שלה רק אתמול, פתאום קיבלו משמעות חדשה. אז אני רוצה להזמין לבמה את קרן, שטרית בלי, חברה שלי, יקרה, ששרה כל כך יפה והגיעה לשיר לנו, ופגשתי את קרן בסדנה במדיקל קר, שתכף תשמעו את שאולי, המלאך שלנו, שעושה קסמים ומרפא אנשים שם. גם היא מחלימת סרטן שד, אז אנחנו אחיות להחלמה. אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו. אפשר להקריא גם את המילים עם הסם? בואו ננסה. אפי יכול לעשות הכל. רק אתמול דרכי הייתה ברורה לי, כן, לכאורה משלתי בחיי, מישהו צחק עליי, מישהו אולי משתעשע על חשבוני, מישהו צחק עליי ושלח אותך אליי, איך זה הפכת עתיד את עולמי. רק אתמול החופש כה קסם לי, כן, לכאורה הכרתי את עצמי, לא יודעת את נפשי, זוהר אנושי בעת ציפני עד היסודות, לא יודעת את נפשי, כי ליבי כבר לא חופשי, ככה נשפטי, למה לא להודות?
רק אתמול מתי היה זה כן, את הזמן בקושי הזהב. אם אתה הוא גורלי, אם אתה שלי, למה רק חלק? קח את כולי. אם אתה הוא גורלי, ואם צריכה שואפתי, אל תיקח רק חלק, קח כבר את כולי. אם אתה הוא גורלי, אם אתה שלי, למה רק חלק? קח כבר את כולי. שאולי פז יניב, אז תשים את השקופית בבקשה בסוף המצגת של שאולי פז יניב. שאולי פז יניב הוא המנכ"ל של המדיקל קר, בית חולים שיקומי אינטגרטיבי. שאולי הוא מלאך בחיים שלי, הוא היה חלק מאוד משמעותי בהחלמה שלי. הוא פתח מקום קסום שעושה ניסים לאנשים, גם לאנשים שברפואה הקונבנציונלית לא מקבלים מענה, ומרפא אנשים. אז אני אתן לכם ליהנות מהקסם שלו, ובתודה שהסכמת לבוא לפה היום ולתת לנו מהלב שלנו. רגע, שאולי סנטר. אנחנו מאוזנים ביחד. טוב, אני קודם כל רוצה להגיד לך שאני גאה בך, שאת מדהימה, ושהספר שלך הוא ספר של ריפוי, והוא עוד יעשה המון טוב בעולם. ואני תכף אסביר בכמה מילים כמה זה ריפוי, ואני גם רוצה להתנצל בפניכם, אני רציתי להיות פה יותר זמן, אבל אנחנו מטפלים בקבוצות של חיילים, ויש לנו, בדיוק, יש לנו ככה פגישה עם כל ארגון נכי צה"ל וזה, אז אני אצטרך לזוז בזה 20 דקות. אז אני אתחיל את השיחה שלי בפילוסופיה, אני אעבור לביולוגיה, לבריאות וריפוי. אז את שאלת שאלה מאוד טובה, והשיר מאוד דיבר על זה, והשאלה היא, מי אני? מי אני? והאם אני באמת מזמן לעצמי משהו לא טוב, בעצם זה שאני בצורה מסוימת. והאם אני יכול לזמן לעצמי ריפוי? וזה בעצם השאלה הכי גדולה, וזה המחלה והריפוי התודעתי. האם אני באמת מזמן לעצמי משהו לא טוב, בלי לדעת, והאם אני יכול לזמן משהו אחר? ואם זה כן, המפתח בידיים שלי. ואני יכול לעשות עם זה הרבה דברים עם המפתח הזה. חוץ מכל הרופאים, וזה בסוף, יש לי את המפתח הזה, והמפתח הזה הוא מאוד עוצמתי. להכיר אותו, להבין אותו ולהשתמש בו. אז נתחיל בזה, בשאלה הזאת מי אני, אנחנו נסתכל רגע קצת על איך אנחנו תופסים את עצמנו בעולם הזה. אז אנחנו הולכים בחיים האלה, ויש לנו את העבר של כל מה שקרה לנו, יש לנו את ההווה של מה שקורה עכשיו, ויש לנו את העתיד, ואנחנו בתוך כל הרגעים. אז אם אנחנו מסתכלים קצת על הזמנים שמגדירים את החיים, החיים בנויים מיליארד, עשרות מיליארדים של שניות, ואנחנו מטיילים את החיים האלה דרך העבר והעתיד. אנחנו מסתכלים על העבר, אנחנו אומרים בעצם בתודעה, העבר לא פה, הוא לא קיים, הוא לא מתקיים, הוא לא אמיתי. זה רק זיכרון שנשאר בתוכי מן צלקת או חותם לגבי מה שקרה לי פעם. אבל זה לא מתקיים ברגע הזה. לא שזה נכון, אבל זה מה שאנחנו חושבים. אחר כך אנחנו מדברים על ההווה, ואנחנו אומרים, כולם אומרים, בוא נחיה את הרגע הזה, בוא נהיה בהווה, בוא נהיה עכשיו, כאן ועכשיו, ואז נחיה את החיים. אבל זה גם לא נכון, כי גם אין הווה. מה זאת אומרת, אין הווה? זה טרף נעלם. בדיוק. ההווה בתזוזה, בתנועה, ואני לא יכול לעצור אותו. אז כשאני אומר את המילה שאולי,
השעה נהיה עבר והוא לי בעתיד, ובין אות לאות זה נע בין העבר לעתיד. אז אין הווה, זה לא מתקיים, זה כל הזמן זז. לא יכול לתפוס את הרגע, כי הרגע זז. אז אין הווה, אז נלך לעתיד. אומרים, אוקיי, מה זה העתיד? העתיד זה דמיון. אני מדמיין מה יהיה העתיד שלי, אבל זה לא רלוונטי למה שבאמת קורה. אף אחד לא יודע מה יקרה, אף אחד לא יודע, אם תשאלו, עם מי הוא יתחתן, מתי הוא יתחתן, כמה ילדים יהיו לו, כמה נכדים יהיו לו, מתי הוא ימות, במה הוא יחלה, במה הוא יעבוד, שום דבר אנחנו לא יודעים. אנחנו חושבים שאנחנו יודעים משהו, אבל שום דבר ממה שיקרה לנו בחיים בעצם, אין לנו מושג ממה שיקרה, וכל מה שקרה לנו בא אלינו כאילו במקרה, גם כאילו, אבל בא אלינו במקרה. אז אם אין עבר, כי זה רק מה שהיה, ואין הווה, כי אפשר לתפוס אותו, ואין עתיד, כי זה דמיון שהוא לא האמת, אז מה נשאר? נשאר דבר אחד, נכון. נשאר האני. האני שהולך את כל הרגעים. זה מה שנשאר. עכשיו, זה מה שיש, זה כל מה שיש, אין משהו אחר. יש את האני שהולך את הרגעים. עכשיו, כשאני נפגש ברגע, אני בא לתוך הרגע עם איזשהו מצב צבירה מסוים. נגיד, דוגמה של החיים, נגיד סתם לדוגמה, אני קם סתם עצבני, כעוס, קרה לי משהו בעבודה, בבית, יש בי טעינה שלילית. עכשיו, כשאני מגיע לרגע, עם המצב צבירה הזה, בעצם אני צובע את הרגע עם מי שאני מבפנים. זאת אומרת שאם אני עכשיו פוגש את הבן זוג שלי, שאני בכעס גדול, איך אומרים? התוצאות ברורות. מה שהתפתח זה ברור. בעצם מה שקורה במציאות בחוץ, זה השיקוף של המצב צבירה שלי עכשיו. ומה שצריך להבין, למה יש ריפוי תודעתי? כי בעצם בכל רגע בחיים יש אין סוף אפשרויות. כשאני פוגש את הבן זוג שלי, זה יכול להיגמר בחיבוק, זה יכול גם להיגמר בריב, זה יכול להיפגש בפרידה, זה יכול להיגמר בירח דבש. עכשיו, יש את כל האפשרויות על הסקאלה, אבל כשאני בא במצב צבירה מסוים, אני בוחר את האפשרות, מתוך כלל האפשרויות הקיימות, שזה מה שהולך להתקיים. כי אם אני בא בכעס ובקטע של ריב, זה מה שיקרה. ואז העתיד בעצם זה מה שזרעתי בהווה. אם אני באתי בכסח, אז עוד שבוע אולי אני אראה את התוצאות של זה שהוא ישן בחדר אחר ואני ישנה בחדר אחר, וכל מה שקרה בעצם זה תוצאות של מה שאני בוחר ברגע הזה, ומי בוחר ברגע הזה? המצב צבירה שלי. המצב צבירה של איך אני ברגע הזה, זה מה שבוחר את מה שהולך לקרות. עכשיו, כשאנחנו מבינים את זה, כל מה שחשוב זה המצב צבירה שלי. בעצם, המצב צבירה הזה הוא בוחר בשבילי גם את העתיד שלי. העתיד זה ההגשמה של המצב צבירה שלי עכשיו. והמצב צבירה שלי הוא לא רק בוחר לי החלטות בחיים, הוא גם כן מייצר לי בריאות או מחלה. כי אם אני בתוך מצב צבירה כרגע, מתמשך, של כעס, דאגה, חשש, לא יודע מה, המצב צבירה הזה מייצר פיזיולוגיה. מתחילים לפעול למערכת הורמונלית שמשחררת לי 1400 נוירוכימיקלים בגוף, מערכת עצבים שלי נכנסת ממערכת פרסימפטית לסימפטית, המוח שלי חושב בצורה מסוימת, הגוף שלי עושה תהליכים מסוימים, מערכת עיכול מפסיקה לעבוד, מערכת חיסון מפסיקה לעבוד, בגלל זה שאני מפחד, מתייבש לי הרוק, כי חלק מהפעילות שקורה בזמן שאני בחרדה ולחץ, מערכת העיכול מפסיקה לעבוד, ואז בעצם אני מרגיש את זה שהרוק מתייבש. אז המון פיזיולוגיה קשורה למצב צבירה שלי. כשאני נמצא במצב צבירה מסוים, בעצם אני מייצר פיזיולוגיה מסוימת, שלאורך זמן גם מייצרת בי מחלה. ואם אנחנו מסתכלים על המילה הזאת מחלה, אז המחלה וגם הבריאות. ארגון הבריאות העולמי קבע בהגדרה שלו, שבריאות זה מצב של רווחה, שאני באיזושהי שלמות והרמוניה עם החיים. רווחה נפשית, חברתית, כלכלית, אני מוסיף רוחנית, זה מצב בריאות. ומחלה
באה מהמילה disease, שזה this is, חוסר נינוחות, שערה. מחלה זה שערה מתמשכת בנפש. כשאני בשערה מתמשכת בנפש, בעצם אני מייצר פיזיולוגיה, שהפיזיולוגיה בסופו של דבר תתממש להיות מחלה בגוף. והשערה הזאת צריך לטפל בה כמה שיותר מהר. ובגלל זה שהרמב"ם אמר נפש בריאה גוף בריא, וזה הוא מתכוון. הוא מתכוון שאנחנו נבריא לנו את הנפש, אנחנו נפסיק לייצר מחלות. ובצד הכי של הריפוי, אם אני נכנס עם המקום הזה לתודעה חיובית, למקום של הודיה, למקום של הערכה של החיים, למקום של קבלה, השלמה, אני מייצר פיזיולוגיה הפוכה בגוף שנותנת לי בריאות. וזה דברים שגם הארגון הבריאות העולמי, כי ככה הוא מגדיר את זה, את הבריאות ואת המחלה. אז כשאנחנו מבינים את כל הדברים האלה, אז אנחנו יורדים לשורש העניין. שורש העניין זה מצב הצבירה שלי. עכשיו אני נגיד חולת סרטן, המצב הצבירה הטבעי שלי יהיה דאגה. למה? נגיד גם הבראתי, החלמתי. אבל עכשיו יהיה לי איזשהו כאב פה, או יגדל לי איזה נמש פה, מה המחשבה הראשונה שאתה רואה? אוי, זה חוזר. למה? כי לגוף יש זיכרון. ופה נכנס העבר שמשפיע על מצב ההוויה של עכשיו. בעצם העבר שלי, כל מה שקרה לי בעבר, קובע את מצב הסבירה שלי היום. זאת אומרת שאם עכשיו הבן זוג שלי לא חוזר באחת בלילה ולא מתקשר, אבל בעבר שלי היה לי, לא יודע מה, אבא בצבא שהוא לא התקשר ואז הוא עבר תאונת דרכים ונהרג, זה משהו שקרה לי בעבר. אז עכשיו כשהבן שלי לא מתקשר אליי, או הבעל שלי לא מתקשר אליי, הדבר הראשון שקופץ לי זה קרה לו משהו בכביש, כי יש לי זיכרון כזה. ואז קופצת דאגה וקופצת חרדה. וקופצת, בעצם כל המערכת מופעלת. אז אם אני אדע, אני צריך להבין שאני לא דף נקי. מה שצובע את היום יום שלי, זה כל מה שקרה לי קודם. וכדי לרפא את זה, אני בעצם צריך לרפא את מה שקרה לי קודם. אם אני ארפא את העבר שלי, הוא יפסיק לצבוע את המצב סבירה שלי היום. ואני אפסיק להיות בדאגה היום ממשהו שקרה פעם. ופה מתחיל ונגמר בעצם הריפוי התודעתי מדבר על שני שלבים. אחד, פעם לעצור את האוטומט שאנחנו רוצים בחיים והכל קורה כאילו אוטומטי, ולשאול שאלה נורא פשוטה. מה קורה לי? איפה אני עכשיו? מה, אני בטוב? אני לא בטוב? אני כועס? אני משמח? רגע, לעצור לשאול. בשנייה של התבוננות פנימה, אנחנו יודעים בדיוק איפה אנחנו נמצאים. עכשיו, אנחנו לא נותנים למקום הזה, שנגיד עכשיו הוא בדאגה או בכעס או בחרדה, לבחור בשבילנו את החיים. אנחנו ברגע שאנחנו קולטים שכרגע מה שיש פה זה דאגה, או כרגע מה שיש פה זה חרדה, אנחנו בעצם הולכים לדאגה הזאת ולחרדה הזאת ומשנים אותה, עושים לה טרנספורמציה, הופכים אותה להודיה, הופכים אותה לאהבה, בזה שאנחנו מטפלים בעצמנו. ואם אנחנו מצליחים לשנות ברגע הזה את המצב צבירה שלנו, מחשש דאגה למצב של אהבה והודיה, אנחנו משנים את הפיזיולוגיה שלנו, אנחנו גם משנים את העתיד שלנו. כי מה שאנחנו נבחר לעשות מתוך המקום של הודיה או מתוך מקום של חרדה זה בכלל לא אותם מעשים. והעתיד שלנו ייראה שונה. ולכן, מה שקורה ומה שחן עשתה ומה שחן פה כותבת בעצם בספר שלה, אם לדעת, אם מתכוון, זה בעצם איך להכיר את עצמי יותר טוב, איך לראות את הדברים שקרו לי פעם, שהפריעו לי, אם זה דברים, את מדברת עליהם כמו בולמיה, דברים של דימוי עצמי, דברים שהיה לי קשה איתם, ואיך לרפא את הכאב של הילדה הקטנה שלי, כדי שאני אהיה משוחררת מזה, כדי שפעם הבאה, אם מישהי תגיד לי, את לא נראית טוב, את שמנה, את רזה, זה לא ידליק לי את הכאב של אותה ילדה קטנה שהרגישה שהיא לא מספיק טובה. ואם אני אצליח לרפא את זה, אני אהיה בקבלה, אני אהיה בהשלמה מול העולם,
והעולם לא יטלטל אותי ולא יפעיל בי פיזיולוגיה, שבסופו של דבר גם תראה לי מחלה. אז תמצאתי מאוד מאוד בקיצור את ככה, מה זה בעצם ריפוי תודעתי. אני רוצה להודות לך על מה שאת לוקחת את המסע שלך ועוזרת לאנשים. ואני אסיים במשפט אחד מאוד מאוד חשוב, שהוא קשור לייעוד והגשמה. שהרבה אנשים אומרים, גם את תיארת את זה קצת, ואני רוצה טיפה להגיד על זה משהו, אני רוצה להיות אחרי, אני רוצה להיות במקום שכבר עושה טוב, אני רוצה להיות פה, אני רוצה להיות שם. ושבן אדם אומר לי, אני רוצה להיות פה, אני רוצה להיות שם, אני אשאל אותו, אני לא רוצה לדעת איפה אתה רוצה להיות, אני רוצה לדעת איפה אתה עכשיו. כי אם הוא עכשיו במקום שהוא לא טוב, הוא יהיה טוב רק אם יקרו הדברים האלה והאלה, אז במצב סבירה שלו עכשיו, הוא בעצם, הוא מייצר לעצמו פיזיולוגיה ומייצר לעצמו קושי בחיים. לכן אני מגשים את הדבר הבא שלי מתוך מלאות ושליחות שאני עושה את הכי טוב כאן ועכשיו, ויודע שהכל יבוא מולי והכל יקרה לי, הכל יבוא לטובה. אבל עכשיו ברגע הזה אני האבא הכי טוב, אני הבן זוג הכי טוב, אני התומך הכי טוב, אני מרפא הכי טוב, אני אוהב את עצמי בצורה הכי מלאה וטובה. אני צריך להגשים את עצמי ברגע הזה ממש. ככל שאני מגשים את עצמי, זה נקרא נוכחות. שאני נוכח, אני רואה מה קשה לי, אני משחרר, ואני בוחר בטוב, ברגע הזה אני בעצם מייצר לעצמי את המציאות החדשה. אז הכל נמצא כן ברגע הזה, אבל זה קשור למצב סבירה ואיך משנים אותו. תודה רבה. בלי שיגידו למה ואיך, והכל עוד מחכה לך, יש בליבך את כל התשובות. קחי איתך כל מה שתרצי, תעשי רק מה שטוב לך, תראי שהכל עוד יתגשם לך, בסוף עוד ידלקו האורות. ירושלים מלא חלומות, תבחרי כל מה שבא לך להיות, תובילי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא הולך, ותראי אף פעם לא מאוחר, אל תשאירי את הכל למחר. יש את היום גם בימים השונים, שהכל יהיה ברור לפעמים, בעיניים, בשמיים, תמצאי בעצמך את הכוחות, תרקדי את עצמך מול מראה, תאהבי את כל מה שאת רואה, כי את שמש, את מוארת, אז אל תפחדי לגלות שיש בך עולם שלם מלא חלומות. תבחרי כל מה שבא לך להיות, ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא הולך, ותראי אף פעם לא מאוחר, אל תשאירי את הכל למחר. יש את היום, יש את היום, יש בך עולם מלא. תחייכי כל מה שבא לך להיות, ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא הולך, עולם שלם מלא חלומות. תבחרי כל מה שבא לך להיות, ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא הולך, ותראי אף פעם לא מאוחר, אל תשאירי את הכל למחר. יש את היום. אז בחיים לא חשבתי
שאני אסע כל הדרך מבת ים עד חיפה, רק בשביל להסתפר. אני נכנסת למספרה, פוגשת את אבי, הספר, ואני יודעת שאת התספורת הזאת, שאותה אני בחיים לא אשכח, אני הולכת לעשות בדרך שלי. בזמן האחרון איבדתי שליטה על כל כך הרבה דברים בחיים שלי, שאני יודעת שאת זה אני צריכה לעשות כמו שאני רוצה. אני נכנסת עם אפי בעלי, עם הספר, לחדרון הקטן בקצה המספרה. בדרך אני חולפת על פני קצוות שיער חומות כאלה גדולות מפוזרות על הרצפה, והלב שלי מחסיר פעימה, ואני מחזיקה את עצמי לא להתפרק. אנחנו נכנסים לחדר, ובכניסה אני מבחינה במראה גדולה לבנה, והספר שואל אותי האם לחסות את המראה. ברגע הזה עולה לי זיכרון של יום שגרתי, חודשיים קודם לכן. אתה רוצה? הוא נשאב לסיפור. עם אפי בעלי היקר. אז עולה לי זיכרון של חודשיים קודם לכן, בעוד יום שגרתי באמצע השבוע, אני אחרי יום טיפולים בקליניקה, יום ממלא, אני מתארגנת לבילוי זוגי עם אפי, אנחנו עומדים במעלית מול המראה, ואפי ככה מלטף לי את השיער, ואומר לי, יפה שלי, איך אני אוהבת את השיער שלך? ואני מחייכת לעצמי ואומרת, חושבת לעצמי שבאמת השיער שלי זה הדבר שאני הכי אוהבת בעצמי. במשך המון שנים ממש נמנעתי מלגעת בו, לקצר אותו, הוא תמיד היה סמל הנשיות והיופי שלי. ועכשיו אני פה, במספרה בחיפה. מסתכלת על המראה, דומעת, ותוהה האם אני מסוגלת להישיר מבט אל המראה בזמן שהספר מגלח את כל הראש שלי. רגע לפני שהשיער ינשור מעצמו בעקבות טיפולי הכימו שהתחלתי שבועיים קודם לכן. סערת רגשות מציפה אותי, מאיימת להטביע אותי, המון פחד וחוסר ודאות, תחושת בדידות נוראית שאף אחד לא באמת מבין מה אני עוברת. אלפי שאלות, איך אני אראה, איך אני ארגיש, מה אני אחשוב על עצמי, איך אני אתמודד, מה יהיה בסוף, מה יחשבו עליי, האם אני באמת כזאת חזקה ואופטימית כמו שתמיד חשבתי, האם באמת החוסן שלי יעמוד לרשותי ברגע האמת. המון שאלות ואפס תשובות. והרגע הזה, זה הרגע שממנו הכי חששתי מרגע ההבחנה. האמת שיותר מהמחלה עצמה ואפילו יותר מהמוות. והרגע הזה מסתמן כמבחן הקבלה הגדול ביותר של חיי. וברגע הזה עולה לי עוד זיכרון של חצי שנה קודם לכן, שהשתתפתי בסמינר של טוני רובינס, ועלה שם איזשהו משפט שהדהד, שהוא אמר שם כל הזמן, Life doesn't happen to you, it happens for you. החיים לא קורים לך, הם קורים עבורך, או בעברית צחה, הכל משתבש לטובה. וברגע הזה הקשה מול המראה, המשפט הזה ככה מאיר לי כמו אור גדול שמכוון אותי ומחבר אליו את כל השנים של הלימודים והסדנאות והכלים והתובנות שרכשתי, ומזקק לי את הכל לכדי גישה אחת עוצמתית שהולכת להיות מקור הכוח והחוסן שלי במסע הזה שרק התחיל. באותו רגע מול המראה בחרתי להסתכל למציאות בעיניים. בחרתי לראות את הקרחת שלי, לראות את המחלה שלי, לראות את עצמי בשיא החולשה שלי. בחרתי לקבל את עצמי כמו שאני. עמדתי במבחן. ולא רק שהעפתי את הקרחת שקניתי מראש באלפי שקלים ומעולם לא שמתי אותה. את הקרחת, את הפאה. העפתי גם את הקרחת. אז העפתי את הפאה. ומאותו רגע הרגשתי הכי עוצמתית שבעולם, דווקא בתקופה, בשיא השפל של החיים שלי. והבנתי שדווקא בשנה הזאת, שהייתה מאוד לא פשוטה, עם הרבה טיפולים וכימו וניתוחים לא פשוטים, זאת הייתה השנה שבה הכי צמחתי. הגשמתי את החלומות הכי גדולים שלי, אפי. אפי, זה חלום שהגשמתי הרבה לפני, ואני מגשימה אותו כל יום. הפכתי לדוגמנית, דווקא עם קרחת מנצנצת, הרגשתי הכי יפה שבעולם, צעדתי עם אמא שלי האהובה ועם ליה שלי על הגג של עזריאלי.
הרגשתי שהקרחת יכולה להיות לא רק מקור לבושה או לחולשה, אלא מקור לגאווה, לעוצמה, לקבלה עצמית. ככה כל הזמן הייתי מלטפת אותה, וכתבתי את הספר הזה, ובזכות כל המסע הזה שעברתי בעצם הצלחתי לצמוח ולהגיע להרבה מאוד נשים שזקוקות לי, ולהביא להן מהניסיון שלי והכלים שלי, ואני מקווה שאני אוכל בעזרת הספר גם להגיע לעוד הרבה. אז זאת הייתה השנה שהייתה, ובשקף הבא אנחנו נבין מהו הדבר החשוב ביותר שיכול לעזור לנו להתמודד עם משברים שרובנו מפספסים אותו. מה הגישה שתעזור לנו לעבור כל משבר בדרך קלה ובריאה יותר, ואיך קבלה יכולה לעזור לנו לצמוח ממשברים. כי אומנם הסיפור שלי זה סרטן השד, אבל כל אחד מאיתנו חווה משברים בכל יום בחיים שלו. קטנים, גדולים, זה יכול להיות מכל סוג, מכל גודל, זה יכול להיות מצב רפואי, תאונה, אובדן, גירושים, משהו בזוגיות, או סתם תאונה או קפה שנשפך לי על החולצה ברגע הכי לא מתאים. החיים רצופים בקשיים ומשברים. ואומנם אין לנו שליטה על מה שקורה לנו. אנחנו לא יכולים להשפיע על הקלפים שיחולקו לנו. אבל הדבר היחידי שיש לנו עליו שליטה, ולכן זה הדבר הכי חשוב והדבר שבו כדאי לנו להתמקד, הוא, מה? טלפון. טלפון, לא? מה הדבר היחיד שהוא בשליטתנו? התגובה שלנו. יפה מאוד, איתני, יפה מאוד. אז הגישה שלנו, איך אנחנו מגיבים, איך אנחנו מתמודדים עם כל המשברים האלה, כל השיט הזה שהחיים זורקים לכיווננו. אוקיי? כי אנחנו לא יכולים לשנות את העבר, אנחנו לא יכולים לשנות את הקלפים שחולקו לנו. אנחנו כן יכולים לשחק איתם חכם. אנחנו יכולים לנצח גם אם קיבלנו קלפים גרועים. ואנחנו יכולים להשפיע ולשנות את העתיד שלנו לטובה. בדיוק כמו ששאולי דיבר קודם. כן, בבקשה. את צריכה לעשות ככה. אז מעבר לזה יש עניין כזה כשאנחנו ניגשים למשברים, יש את החלק המעשי, ה-doing מה שנקרא, הפעולות שצריך לעשות כדי לפתור את הדבר הזה ולהתמודד, ורובנו ישר רצים לשם, מה צריך לעשות, to do list וקדימה. ויש חלק חשוב לא פחות, וזה ההוויה, המהות שלי, מי אני בוחרת להיות כשאני באה להתמודד עם המשבר הזה. ואת החלק הזה רובנו מפספסים, ובעיניי החלק הזה הוא הרבה יותר חשוב. מה שאני בחרתי בדרך שלי, זה בעצם גישה של קבלה. קבלה של המציאות וקבלה של עצמי. כמו ששאולי דיבר, מעבר ללרוץ קדימה, אלא רגע להיות ברגע הזה ולהבין זה המצב. וכרגע רק להיות נוכחת ברגע הזה. עכשיו, קבלה זה לא אומר שזה מה שרציתי, שאני שמחה, שאני אוהבת את זה. זה רק אומר שאני מכירה במציאות, שזה המצב כרגע. ואיתו אני עכשיו הולכת להתמודד. אוקיי? עכשיו, זה לא כזה קל לקבל משברים, ולכן אני רוצה קצת לעזור לכם לקבל אותם בצורה טובה יותר. אז כדאי להבין 3 דברים. קודם כל, משברים, בין אם נרצה או לא נרצה, הם חלק בלתי נמנע מהחיים, אז אולי חבל סתם כל הזמן להילחם בהם ולכעוס כשהם מגיעים. דבר שני, כמו כל דבר בחיים שלנו, גם משברים הם זמניים וחולפים. גם זה יעבור מה שנקרא, גם הדברים הטובים וגם הדברים הרעים. והדבר השלישי זה שמשברים הם לא באמת דבר שלילי. זאת אומרת, כל משבר בעצם מחזק אותנו, מעלה את החוסן הנפשי שלנו, הרגשי שלנו, מחבר אותנו לכוחות שלנו. בדיוק כמו שהשרירים הפיזיים שלנו נבנים ומתפתחים דווקא כשמפעילים עליהם התנגדות וכוח, באותה צורה גם השרירים המנטליים שלנו נבנים דווקא בזמן משבר. אפילו מחקרים בעצם מוכיחים שאנשים שחווים משברים ובעיות ולחצים ברמה בינונית בחיים שלהם, בעצם יש להם איכות חיים טובה יותר מאשר אנשים שחווים בעיות ומשברים ברמה נמוכה יותר, קטנים יותר. והסיבה לכך היא שמשברים הולכים יד ביד עם חיים משמעותיים. אבל כשמגיע משבר, כולנו בני אדם, וכולנו עושים את הדברים הבאים. או יש לנו נטייה או להילחם במצב, או לחפש אשמה, מכירים את זה? להאשים, מי אשם בדבר הזה? לא מכירים, נכון? או להלקות את עצמנו,
או לרחם על עצמנו, להיכנס ככה, להישאב פנימה לרחמים עצמיים, או לייצר דרמה והיסטריה, או להדחיק ולהכחיש, זה לא המצב, אל תדברי על מחלה, לא אומרים את זה. למי כאן זה קרה חוץ מילי, אחד מהדברים האלה? מי כאן עוד בן אנוש חוץ ממנו? תודה רבה. כל מי שלא הרים את היד שקרן, תודה. אז לכולנו זה קרה, וזה בסדר וזה טבעי, זה הנטייה שלנו הטבעית. השאלה היא, האם זה מקדם אותנו? האם זה משרת אותנו? והתשובה היא שלא, להפך, זה תוקע אותנו, זה מעכב אותנו, זה גורם לנו לחיים של סבל, של מלחמות, או זה גם גורם לנו לתוצאות פחות טובות. אז מה כן עושים? קודם כל דוקטור נאדר בוטו אומר שאירוע הופך למשבר רק כשלא מקבלים אותו. כלומר, שוב, הכל עניין של גישה. ועדיין זה קשה. קשה לקבל משברים, אנחנו לא אוהבים אותם. אבל אני רוצה לתת לכם 3 כלים שיעזרו לכם להתמודד טוב יותר. דבר ראשון זה מסגור מחדש. באנגלית reframing, אחד הכלים העוצמתיים והפשוטים. מסגור מחדש בעצם אומר שאני נותנת התייחסות שונה לנושא מסוים ומסתכלת עליו בצורה שונה. חשיבה חיובית, למשל, זה מסגור מחדש שאנחנו עושים כדי לחיות חיים טובים ומאושרים יותר. מסגור מחדש מאפשר לנו לשנות ולהשפיע על הפרשנות שלנו, על המחשבות שלנו, על הרגשות שלנו ועל התגובות שלנו. ובהתאם בעצם לחיות חיים טובים ומאושרים יותר. אוקיי, אז המסגור מחדש שאני עשיתי, קודם כל איך עושים מסגור מחדש? פשוט שואלים את עצמנו. איך עושים מסגור מחדש? שואלים את עצמנו, איך אני יכולה להסתכל על הדבר הזה בצורה שונה, בצורה חיובית, בצורה מעצימה יותר. אני למשל במהלך ההחלמה שלי, קראתי לסרטן מתנה. מהרגע הראשון הייתי מהמעצבנות האלה שקוראת לזה מתנה. אני יודעת שזה מעצבן, אבל ככה בחרתי להסתכל על זה. ידעתי שאומנם המתנה הזאת באה באריזה מאוד מפחידה, מלאת חוסר ודאות, ואני לא הייתי בוחרת בה ולא הייתי קונה אותה בעצמי, אבל עכשיו שהיא הגיעה, היא בטוח מתנה ואני רק צריכה לגלות מה הדברים הטובים שקיימים בתוכה. לאשפוז שלי לקראת הניתוח קראתי חופשה זוגית במלון הכל כלול תל השומר, ובאמת זאת הייתה החופשה היחידה בזמן הקורונה שיכולנו לקחת. לניתוח הקריטה והשחזור שעברתי קראתי ציצים חדשים במימון המדינה אחרי 3 לידות, ולאחימו קראתי נקטר הבריאות של אלוהים שהולך לרפא כל תא ותא בגוף שלי. ותחשבו איך הגוף מגיב אחרת לדבר הזה כשזאת הגישה שלנו, במקום לקרוא לזה רעל. אז מה אם נסתכל בעצם על משברים בתור הזדמנות לצמיחה? תחשבו איך זה יכול להשפיע על ההתמודדות שלנו, אם במקום לפחד מהמשברים, נראה בהם הזדמנות. הכלי השני זה בעצם שאלת שאלות מעצימות. אני רוצה שתבינו דבר אחד מאוד חשוב, מאוד ברור, שבעצם המחשבות שלנו הן התשובות לשאלות שאנחנו שואלים את עצמנו באופן לא מודע. כלומר, השאלות שלנו הן השורש להכל, אז אם ככה, בואו נלך לשורש ונטפל בו. והנטייה שלנו היא הרבה פעמים לשאול שאלות מסוג למה. למה זה קרה לי? שאלה הכי טבעית שבעולם. למה זה תמיד קורה דווקא לי? שאלות כאלה שכולנו שואלים, הן מאוד טבעיות, אבל הן יוצרות אצלנו איזושהי תקיעות בעבר, האשמות, צדקנות, קורבנות, רחמים עצמיים. ושוב, הדבר הזה פחות משרת אותנו, פחות גורם לנו להרגיש טוב. מה אם במקום זה נשאל שאלות מסוג לשם מה זה קרה לי? מה ההזדמנות שלי כאן? איך אני יכולה לצמוח דווקא מתוך הדבר הזה? וכל השאלות האלה בעצם מופנות אל העתיד, מייצרות אצלי אופטימיות, סקרנות למסע, לגלות את זה בהמשך הדרך, פותחות לי הרבה מאוד אפשרויות חדשות שאולי לא ראיתי קודם, ומשנות את כל האנרגיה שלי. והכלי השלישי, אולי המוכר ביותר, הפשוט ביותר, אבל גם העוצמתי ביותר, הוא הכרת תודה. הכרת תודה פשוט מגבירה את האושר בכל מצב, בכל רגע בחיים, לכל אחד מאיתנו, גם ברגעים הכי קשים, יש אין סוף מתנות שאפשר להוקיר עליהן תודה. אני דווקא בתקופת הכימו, בתקופה הכי קשה שעברתי בחיים שלי, כשאחרי כל טיפול שכבתי במיטה במשך 10 ימים במצב גסיסה,
הקפדתי יותר מתמיד להגיד תודה, לעצום עיניים בוקר וערב ולהגיד תודה. תודה על כל המתנות בחיים שלי. שום דבר לא מובן מאליו. תודה לילדים הבריאים שלי. תודה על בעלי התומך שלא זז ממני לרגע, כמו שאתם רואים. תודה להורים המלאכים שלי שלא ידעו את נפשם, רק איך לעזור ולשמח אותי ולדאוג לי. תודה על המיטה שלי, על הבית שלי, על האור שאני רואה, על האוויר שאני נושמת, על החברים, על המשפחה, על כל המתנות שקיבלתי בדרך הזאת. ובעצם לכל אחד מאיתנו, גם כשהכי קשה, יש הרבה מאוד על מה להודות, צריך רק לפקוח את העיניים, לחפש את זה, ולבחור להגיד על זה תודה. אז אני רוצה לתת לכם עכשיו מתנה קטנה לסיום. תודה. מתנה קטנה לסיום. אני מזמינה אתכם לשתף איתי רגע פעולה, ולעזור רגע את הדברים בידיים שלכם. אני רוצה לעשות איתכם איזשהו דמיון מודרך ממש של דקה אחת, אבל שעושה פלאים. אז ככה בואו תתמקמו בצורה נוחה. קחו נשימה עמוקה מהאף לבטן. מעולה. וממש עכשיו אני רוצה שתעלו בדמיון שלכם איזשהו זיכרון של רגע שחוויתם בחיים שלכם, שאתם יכולים לבחור להכיר עליו תודה. זה יכול להיות מהעבר הרחוק, זה יכול להיות אפילו מהיום בבוקר, זה יכול להיות רגע קטן או גדול, הגודל לא קובע פה. זה יכול להיות רגע של ניצחון מאוד גדול שאתם גאים בו, או רגע מרגש במיוחד, חתונה, לידה. זה יכול להיות איזשהו רגע קטן ואינטימי של חיבור, של אהבה, של אינטימיות. ואני רוצה שממש עכשיו תחוו את הרגע הזה מחדש, כאילו אתם חווים אותו כאן ועכשיו. יש תכונה נפלאה למוח שלנו, הוא לא מבדיל בין מציאות לדמיון. האפקט הוא זהה. אז תחזרו רגע לרגע הזה ממש כאן ועכשיו. מה אתם רואים בעיניים שלכם ברגע הזה? מה אתם שומעים ברגע הזה? איפה אתם נמצאים? מי נמצא שם איתכם? איך אתם נראים שם? איך הבעת הפנים שלכם? מה אתם אומרים לעצמכם ברגע הזה? אולי יש שם איזשהו קול פנימי? מה אתם מרגישים ברגע הטוב הזה שאתם מוכירים עליו תודה? מה אתם מרגישים? אתם יכולים גם לשים יד על הלב כדי להרגיש את זה בעוצמה גדולה יותר ולהתחבר לרגש הטוב והממלא הזה. ועכשיו ממש לקראת סיום אני רוצה שתאספו ללב שלכם את כל הרגשות הטובים שאתם מרגישים שם, אהבה, שמחה, אושר, אינטימיות, חיבור, שייכות, גאווה, כל הרגשות הטובים, תאספו ללב שלכם כמה שיותר, תמלאו אותו. תמלאו אותו, תמלאו, תיתנו לעצמכם ככה להתמלא. קחו נשימה עמוקה, ואתם יכולים לפקוח את העיניים, ונחזור לכאן ועכשיו, קצת מלאים יותר. תודה רבה. ולסיום אני רוצה ככה לסכם, אני רוצה גם להגיד על הכרת תודה שזה בעצם המוח שלנו לא יכול לחשוב שתי מחשבות בו זמנית. ולכן, ברגע שאנחנו חושבים מחשבה של הכרת תודה, זה אוטומטית מנטרל רגשות של כעס, של פחד, שני הרגשות הקשים ביותר שאנחנו בעצם חווים בזמן משבר. אנחנו לא יכולים גם לחשוב מחשבה של הכרת תודה וגם של כעס או פחד בו זמנית. אז תנצלו את הדבר הזה, זאת התרופה הטובה ביותר לרגשות הקשים האלה. אז לסיכום, הבנו בעצם שקבלה זה מפתח שיאפשר לנו להתמודד בצורה טובה יותר, בריאה יותר, מאוזנת יותר, עם כל משבר. אבל אתם יכולים להגיד לי, לכם, זה יפה בתיאוריה, אבל אני לא באמת באה לי לקבל את הדברים השליליים בחיים שלי. ואתם יכולים להמשיך להילחם בדברים לא טובים שקורים לכם. והדבר הזה פשוט מוביל לחיים של סבל, של בזבוז אנרגיה מיותרת, שאנחנו צריכים אותה דווקא בזמן משבר, כדי להתמודד בצורה טובה יותר. החיים האלה מובילים אותנו למלחמות, להתשה, לתסכולים, או
שאתם יכולים לבחור לקבל את המצב, להגיד זה מה יש ועם זה ננצח, שזה הדבר שאני אומרת לעצמי כל פעם שמשהו לא טוב קורה, הדבר הזה מחזק אותי, אני מתאימה את עצמי למצב, והגישה הזאת בעצם תוביל אתכם לחיים כלילים יותר, שלווים יותר, מאוזנים יותר, וגם לתוצאות טובות יותר. אז אני מזמינה אתכם לחשוב על איזושהי התמודדות שיש לכם בחיים, ממש היום. משהו אולי שאתם מתמודדים איתו, איזשהו אתגר, זה יכול להיות תקופה טובה, פחות טובה בזוגיות, אולי מצב בריאותי, אולי איזושהי תקופה בעייתית בעבודה או עם הילדים, כל דבר שהוא כל אתגר קטן או גדול. ואני מזמינה אתכם לעצור ולבחור מה הגישה שאתם לוקחים מכאן לדרך. האם מלחמות, מאבקים, או קבלה, כלילות, אופטימיות. כל בחירה היא לגיטימית, ולא רק שעצרתם ובחרתם. אז אני מאחלת לכם שהגישה שתבחרו תייצר לכם חיים טובים, מאושרים ושלווים יותר. תודה רבה. המתוקים שלי. אריה ואובה קריסה. אני מאוד מתרגשת. אנחנו רוצים להגיד לך, חנה שלנו, שאנחנו כל כך גאים בך, אנחנו אוהבים אותך, ואת עשית את זה בגדול, את עשית את זה כמו גיבורה אמיתית, את גיבורה אמיתית בזכות האופי המדהים שלך, בזכות הנחישות שלך, מטרות, להשיג אותם, לחוות, להרגיש, ובזכות האנשים המדהימים האלה שהצטרפו לעשייה הזאת, אתם חלק מאיתנו, מכולנו פה, מהילדה הזאת, ואנחנו רוצים להודות לכם מכל הלב שבאתם, ואתם מרגשים. קצת מרגיש לי כמו בת מצווה של קיינה. אולי בעצם ברית מילה של הנכד החדש, ספר במקרה הזה. בלי שחלות ילדתי הפעם. אז אנחנו רוצים לאחל לך, ואנחנו בטוחים שהספר הזה ייתן השראה, כוח, אור, להרבה אנשים שכל כך זקוקים לו. ואנחנו רוצים לאחל לך בריאות, אושר, שמחה, אהבה, כל הטוב שבעולם מגיע לך. אנחנו אוהבים אותך עד השמיים וחזרה, וגאים בך אין סוף. תודה לך עולם, תודה שהבאת אותי לכאן, אל השיא הזה המבעבע, המלא עשן, על הדרכים הנכונות שהולכת אותי ולא בחרתי, על ים אהבה ששפכת בי וכמעט טבעתי. תודה לך עולם, תודה שהבאת אותי לכאן, על שהטחת בפניי את האמת ואת הזמן, על הקוצים שזרעת לרגליי ובזכותם נשמרתי, על עמודי האש במעבריי ובכל זאת עברתי, אבל פגשתי קרן חום במסתרים של קרח, הערה של חסד ואור בלב ירח. יש טוב אחד שמסתתר בעמק הכזב, תודה לך עולם שסיפרת לי עליו.
תודה שהבאת אותי לכאן, אל ארץ נוטפת דם ואש ותמרות עשן, על אנשי המעלה שהצבת בדרכי הטלטלה, ועל הגורל שכתבת לי עוד בהתחלה. אבל פגשתי קרן חום ממסערים של קרח, הערה של חסד ואור בליל ירח. יש טוב אחד שמסתתר בעמק הכזב, תודה לך עולם שסיפרת לי עליו, שלא ייבשת את דמעותיי והנחת לאל לזרום, ועכשיו אנגם ילדות נפלט מהתהום. תודה לך עולם על החושך, על הסיכוי שהתבהר, ועל טיפה קטנה של אושר שכבר חשבתי לוותר. אבל פגשתי קרן חום ממסתרים של קרח, הערה של חסד ואור בליל ירח. יש טוב אחד שמסתתר בעמק הכזב, תודה לך עולם שסיפרת לי עליו, והבאת אותי לכאן, שהבאת אותי לכאן, הבאת אותי לכאן, שהבאת אותי לכאן. תודה לכם שהבאת אותי לכאן, וכאן שגם חלום, אז תודה לך המון. אז אנחנו מגיעים לסיום. שוב אני רוצה להגיד לכולכם תודה רבה שהגעתם, שאתם איתנו, חלק, כמו שאמא שלי אמרה, אתם חלק מאיתנו, חלק מהלב שלנו, כל מי שפה במסע המרגש הזה. אני רוצה להודות, שאולי הלך, אבל להודות לשאולי שהגיע לפה ככה מהלב שלו ונתן לנו מהחוכמה שלו והרגישות שלו. אני רוצה להגיד תודה רבה לקרן, חברה מדהימה שלי, זמרת מדהימה, מרגשת, תודה מדהימה, ואני מאחלת לך להמשיך ולעוף עם הקול היפה שלך והלב היפה שלך ולכבוש את העולם. את מדהימה, מדהימה. התהליך של כתיבת הספר לקח 4 שנים בעצם. התחלתי לכתוב מהרגע הראשון שקראו לי לביופסיה, וכתבתי בהתחלה ככה למגירה או למחשב יותר נכון, ואז גם כתבתי בפייסבוק והתחלתי ככה לשתף, וידעתי אוקיי, אני אשתמש בפוסטים האלה וזה יעזור לי לבנות את הספר, אז זה מאוד מאוד עזר לי. ואז הבנתי שהדבר הזה לא יקרה בלי עזרה, ויובל אברמוביץ' הפנה אותי לקרמל קרמן, שיושבת פה, המדהימה. קרמל היא עורכת ספרים, היא דולה של ספרים, היא עוזרת להוציא לאור ספרים. קרמל ליוותה אותי בכל התהליך, מהרגע הראשון, ובעצם אין לי מילים להודות לך, כי אני יודעת שזה לא היה קורה בלעדייך, קרמל אהובה שלי. את פשוט מדהימה. אחרי שכתבתי, ככה הכתיבה הייתה לי ריפוי מאוד מאוד גדול, ואחרי תקופה שכתבתי, ואז סיימתי, ואז קראתי את הספר פעם ראשונה, ואז אמרתי לקרמל, אמרתי לקרמל, עכשיו אני ממש מרגישה כמו סופרת, כי קראתי את הכל, והכל זבל. ואני לא חושבת שאני אצטרך הרבה עבודה, כי אני צריכה כל משפט לשנות ולסגנן ולכתוב כמו שסופרים כותבים, אני לא יודעת לעשות את זה, אני כותבת כמו שאני מדברת. וקרמל אמרה לי בטבעיות, איזה מתנה טובה יותר את יכולה לתת לקוראות שלך, מאשר לדבר מהלב, הכי אמיתי שבעולם. ותודה רבה לך על המשפט הזה, ועל עוד הרבה משפטים מאוד מאוד חכמים שאמרת לי, ושלימדת אותי כל כך הרבה. אתה בן אדם הכי סבלני שאני מכירה, לעבוד איתי 4 שנים, ותמיד זמינה, ותמיד
רגישה ובלי אגו, אין דברים כאלה, וגם מדי פעם היא ככה אמרה לי, אולי תשחררי כבר, כאילו, כתבת הכל, זהו. ואמרתי לה, שנייה, ואז הגיע המצב שאמרתי לה, זהו, אני מרגישה שהוצאתי הכל, כל מה שהיה צריך להיכתב נכתב, וזהו, וזה קרה, ומאז זה לקח עוד שנה של עבודה. תודה רבה לך, כרמל אהובה. ואז כרמל המליצה לי בעצם על אמירה מבוא בנימיני, העורכת הלשונית שלי. ראיתי כמה עורכות לשוניות, קיבלתי עבודה של כמה עורכות, ומאוד מאוד אהבתי את אמירה, היא חולה היום, אז היא לא יכלה להגיע, לצערי הרב. ואני רוצה להגיד לה תודה, היא עושה עבודה מדהימה, רגישה, מדויקת, אז המון תודה לאמירה. דנה פה? דנה אופיר? לא, הלכה, אוקיי. אז אני רוצה להגיד תודה לדנה אופיר, דנה תהל אופיר, מי שמכירה אולי, היא צלמת נשיות, צלמת בחסד, ובעצם כשחליתי היא הזמינה אותי מהלב שלה לעשות לי צילומי נשיות, לקבל את הלוק החדש שלי, עם הקרחת החדשה, עם הציצים החדשים, עם כל הגוף החדש שלי. זו הייתה חוויה מאוד מעצימה, והיא גם עשתה לי כאלה תמונות מדהימות שהשתמשתי בהן לספר אחר כך, אז אני רוצה להגיד לה תודה רבה רבה, וממליצה בחום גם לכל מתמודדת וגם לכל אישה, ובכלל להעצים את עצמכם, לעוף על עצמכם, ללכת להצטלם ככה יפה, נורא כיף. אני רוצה להגיד תודה רבה לאלון אור, איפה אתה אלון? אלון אור הוא המעצב של הכריכה, שבעצם הצליח ככה לעבוד איתי ולקלוט את הווייב שרציתי של המסר הזה, של האופטימיות, למרות החושך מסביב. וגם הוא בן אדם מאוד סבלני, כל מי שעבד איתי, אנשים מאוד סבלנים, צריך הרבה סבלנות בעבודה איתי. ואני רוצה להגיד לו תודה רבה על הדבר היפה הזה שהוא הצליח ליצור. ואחרונה חביבה, לפני כן, מתי אלחנתי המולית שלי, המוציאה לאור, שמהרגע שהגעתי אליה בעצם היא הייתה בית עבורי, היא עשתה עבודה כל כך אישית, היא הייתה ממש משפחה שלי. היא לקחה את זה ממש ללב, היא גם קראה את הספר ומאוד נעזרה בו ככה ומאוד ריגשה אותי. אני מודה לה שהיא קיבלה אותי להוצאה שלה ועשתה עבודה באמת מדהימה. אז המון תודה למתי, מהוצאת מילים מדברות. אמרתי לכם תודה רבה לאלון ולמתי. זאת מתי, המוציאה לאור, מילים מדברות, ואלון אור, המעצב המופלא של הספר. קיבלתי את הספר שלה, שנייה לפאוזה. קיבלתי את הספר שלה ביום שאמרו לי שאני חייבת ביופסיה. יש חשד. ואני בלילה נכנסת לספר ואני אומרת, תשמעי, האפשרות היחידה זה ללמוד ממנה. ללמוד ממנה מה היא עשתה. וזה כל כך עזר לי לעבור את התקופה הזאת. תודה לך. אני רוצה לכל מי שנמצאת פה ומתמודדת, אני רוצה לשלוח איחולי החלמה מהירה ובריאות טובה וחיזוקים, ואתם כמובן מוזמנות לדבר איתי ובכל מה שתצטרכו. אז הדבר הזה זה מכה בכנף וזה עובר, והטוב עוד לפניכם. יש כל כך הרבה דברים טובים, ומאוד מאוד חשוב לא להזדהות עם ההבחנה. אנחנו הרבה פעמים מזדהים עם ההבחנה הרפואית ואומרים, זה המצב, ועם זה ננצח, אבל אנחנו אומרים, זה המצב וזהו. ואני רוצה להגיד, זה המצב, אבל לא. יש גם הרבה אפשרויות נוספות, יש גם את עולם הגוף נפש, יש גם ברפואה עוד, תמיד יש עוד אפשרויות. תמיד יש עוד אפשרויות לרפא, לטפל, לצמוח, להתחזק. אז האמונה שלנו היא כל כך חשובה, היא לא תלויה באף רופא, ואף פרופסור, ואף מומחה, אלא היא משהו פנימי שלנו. וההזדמנות שלנו ככה להפיץ אותו ולחזק אותו דווקא בזמן סערה, דווקא כשיורד גשם, לחזק את האור הפנימי שלנו. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שליווה אותי במחלה, לכל החברות, החברים, על כל מה שעשיתם עבורי, המשפחה היקרה והאוהבת.
אני רוצה להגיד תודה לקורות הבטא המופלאות שלי שעזרו לדייק את הספר ונתנו הערות כל כך חשובות, מקסימות. תודה רבה לכל ה-338 התומכים בקמפיין מימון ההמונים. תודה רבה לכם. בזכותכם אנחנו פה, בזכותכם זה יצא לאור. אז המון המון תודה. בלעדיכם זה באמת לא היה קורה. ותודה רבה לחבר'ה האלה פה עם הטלפונים, לילדים המופלאים שלי, איתן, דניאל וליוש, הזמרת שלנו, לילדים המדהימים שלי, שאתם הכוח שלי ואתם הסיבה שלי לקום בבוקר ולרקוד גם כשקשה. ותודה רבה להורים המלאכים שלי, להורים שהם העוגן שלי כל החיים, הביטחון שלי, הגב שלי, כמו שני מלאכים שתמיד נמצאים שם, ואני יודעת שתמיד הכל בסדר כי אתם שם, תמיד שם לדאוג לי, תמיד שם לחשוב מה עוד אפשר לעשות בשבילי, לשמח אותי, שרק יהיה לי טוב. אין לזה מחיר. ותודה רבה. החצי הזה פה. שבלעדיו באמת אני חצי בן אדם, הכל הוא עושה בשבילי, ובעיקר הוא תמיד איתי, הוא תמיד שם, גם כשקשה והיה קשה וזה לא פשוט, וכולם עוברים משברים, וגם בזוגיות היה לא פשוט, אבל אפי תמיד שם ומוכיח לי מיום ליום כמה האהבה שלו גדולה והנתינה שלו והמסירות שאין דברים כאלה. אז אני רוצה להגיד לכולכם לסיום שהחיים שלנו מלאים במשברים, בסערות, והדבר החשוב זה לא מה קורה לנו, אלא איך אנחנו בוחרים להתמודד, כי תמיד יש לנו בחירה, ואני מאחלת לכולכם חיים טובים, בריאים, מאושרים, ואני רוצה להשמיע לכם ככה ברקע, בזמן שאתם אפילו יוצאים מהקמים ויוצאים, שיר שכתב לי רונן ליץ, קרוב משפחה שלי, שהוא אומן ומדהים, הוא לא יכל להגיע, והוא כתב לי שיר. הנה השיר, לרקוד בגשם, שיר הגשם, שהוא מתאר את הווייב של הספר בעצם. תודה רבה. בכל יום שעובר הרוח לוחשת על שבילים ארוכים, על כאבים וצלקות, אבל הלב לא מוותר, כמו נהר שממשיך לזרום, רוקדים בתוך הסערה, מחפשים אור. זה הריקוד של הגשם, זה השיר של התקווה, לחבק את הכאב, לתת לאור להוביל דרכנו, בין עננים של ספקות, ברוחות של מלחמה, מחזיק ידיים חזק, נצעד יחד באמונה. רגעים של חולשה, הדמעות זורמות, אך בכל טיפה קטנה חלום חדש נברא. לא נותנים לפחדים לקחת לנו את האור, נלחמים כדי לגדול, לגעת בכוכבים בלילה. זה הריקוד של הגשם, זה השיר של התקווה, לחבק את הכאב, לתת לאור להוביל דרכנו, בין עננים של ספקות, ברוחות של מלחמה, מחזיק ידיים חזק, נצעד יחד באמונה. וכשהרוחות יירגעו והגשם יפסיק לרדת, נראה את הקשת בענן, סימן שלא איבדנו את הדרך, כי בכל שערה מסתתרת השלווה, ואנחנו הריקוד, אנחנו התקווה. זה הריקוד של
צלילים של חיים, נמשיך לרקוד, נמשיך לחלום.